נעמוד בתאדסנה, ידיים לפני מפתח הלב. בשאיפה נאסוף ידיים מעלה. עם הנשיפה אוטנסנה, כפיפה לפנים. שאיפה מבט קדימה, גב ארוך, נקפוץ לצ'טורנגה. ורדה מוקה שאיפה. אדה מוקה נשיפה, כלב מביט מטה. 3 נשימות עמוקות. וקפיצה, נחזור לאוטנסנה. נרפה. שאיפה נאסוף ידיים מעלה. בשאיפה תדסנה חזרה למרכז. וניכנס לווירשסנה. נעביר משקל לרגל שמאל, נאסוף את רגל ימין מעלה. נניח את רגל ימין באזור הירך. נחפש שיווי משקל. ונרפה בתנוחה. נשחרר זרועות. נאסוף רגל אחורית. ונשלח את זרוע שמאל לפנים. תנוחת שיווי משקל נוספת.